סוואדי קאפ, איפה המקום הכי שווה לגור בו בתאילנד? תאילנד היא אחד מהמקומות הפופולריים בעולם לחיים טובים בחול. ויש הרבה סיבות למה. תמורת שקלים בודדים אתם מקבלים אקלים טרופי בכל ימות השנה, וגישה לנוחות בתנאים מודרניים ומערביים, כולל טיפול רפואי איכותי. אז לפני שמתחילים, בבקשה לחצו לייק שנדע שהתוכן שלנו מעניין אתכם. טוב, אז אחרי שכל זה אחרינו, יש משהו מיוחד בתאילנד. זה מקום אקזוטי מצד אחד עם המון טבע ואזורי ספר שהזמן עצר בהם מלכת. ובכל זאת קל לחיות אורח חיים נוח, דומה לזה של המערב, ובלי כאבי ראש והוצאות נוספות. אין ספק לגבי זה, זו מדינה עם אנשים חייכנים. אנחנו אוכלים בחוץ אוכל תאילנדי טעים, יוצאים לטייל או ממריאים לסוף שבוע בהתראה של רגע ובמחיר של כרטיס לאוטובוס. התאילנדים הם מהמזמינים ביותר בעולם. אין סיכוי שנוכל להרשות לעצמנו לצאת כל כך הרבה אם לא היינו גרים בתאילנד. אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לצאת כמעט כל יום, ליהנות מאימון בוקר באיגוף תאילנדי, מארוחת צהריים עם אנשים מכל העולם, וליהנות מאירועים מקומיים רבים, בעיקר פסטיבלי אוכל. חישבו על ים בצבע טורקיז וחופים עם חול לבן, על איים במפלטי ג'ונגל הרריים, אם זה מגיע מגוון שלם של אפשרויות, סגנון חיים. בתקציב של בערך $2,000 לחודש, כולל שכירות, זוג יכול לחיות פה, בתאילנד. לעתים קרובות תשמעו זרים מופתעים, כמה קל להתאקלם, למצוא נוחות מהעולם הראשון ועדיין מכל ההתרגשות של החיים באסיה. פה ישנם מקדשים עתיקים, בודות מוזבות ושווקים צבעוניים, והם חלק מחיי היום-יום שלנו. זהו מקום שבו מסורות עתיקות ותרבות צבעונית משתלבות כך שתוכלו באמת לחוות תרבות אחרת ועדיין ליהנות מהנוחות של הבית, כמו בישראל. אבל איפה כדאי להתחיל לחפש? זאת השאלה של הסרטון הזה. איפה המקום הכי טוב, הכי שווה לגור בו בתאילנד? אז בכדי לעזור לכם למצוא את המקום המושלם, הכנתי סקירה קצרה בסרטון של 5 המקומות הכי פופולריים לזרים, או בשם התאילנדים פארנג, במדינה. אז בואו נתחיל. אז נתחיל מהמקום הראשון, צפון תאילנד, צ'אנג מאי. צ'אנג מאי ממוקמת בצפון תאילנד, במרחק של כשעת טיסה מבנקוק. היא פופולרית עבור אלו המחפשים אורח חיים רגוע ותרבותי יותר. ואת הבונוס של האקלים הממוזג יותר ניתן לפגוש בצ'אנג מאי. כמובן, בצ'אנג מאי תמצאו יותר משפחות מערביות, נוודים דיגיטליים, אוהבי טבע והיסטוריה, או פנסיונרים. כמרכז התרבות של צפון תאילנד, או בשמה לאנה, צ'אנג מאי היא ביתם של מאות מקדשים בודהיסטיים, עם היסטוריה עשירה שראשיתה למעלה מ-700 שנה. יראת הכבוד להיסטוריה בשילוב עם טבע מרהיב, מסייעת להעניק לאזור הזה את התחושה הייחודית שלו. עדיין יש חפיר עדיין שמקיף את הליבה ההיסטורית של צ'אנג מאי, והשרידים המתפורים של העיר הזו מוקפת חומה מעוררים את עברה האקזוטי המדהים עם המון היסטוריה. אז ככה, עם טמפרטורה ממוצעת של סביבות 25 מעלות פחות או יותר, במהלך העונה הקרירה בצ'אנג מאי מזג אוויר נעים ביותר. וכאן יש גישה לכל הנוחות והמודרניות של חיי היומיום בכמה מהמחירים הכי סבירים בתאילנד. כמובן גם בתי קפה מדהימים, כי מגדלים, תמצאו פולי קפה מקומיים בסביבה, ולכן המון המון בתי קפה מדהימים. תמצאו גם אפשרויות אוכל מרשימות, אולמות קולנוע, קניונים בסגנון מערבי, גם בית חולים פרטי ברמה בינלאומית. אין על התחושה הטרופית עם הצמחייה השופעת, יש כל כך הרבה מקומות עם האווירה הזאת בצ'אנג מאי. כמו כל מרכז מודרני, גם בצ'אנג מאי יש אתגרים. במהלך העונה החמה, חקלאים מקומיים שורפים עשבים כדי לפנות לגידולים החדשים, וזה משפיע על איכות האוויר. אז למרות שננקטים אמצעים להפחתת הבערה, חלק מהתושבים בוחרים לנסוע בתקופה הזו, ובעונה החמה, אני רוצה להמשיך ולציין, שהרבה גם מגיעים לוואהין בעקבות העשן הלא נוח, ועם השנים, שנים שזה יותר גרוע, שנים שזה, אומרים שזה לא כל כך היה נוראי, אבל רק שתדעו שזאת אחת הסיבות שהחלטנו במקום צ'אנג מאי לגור בוואהין, בגלל הזיהום אוויר בתקופה של העונה החמה. זרים רבים גרים בסמוך למרכז העיר, וכמה זרים בודדים מדווחים שהם חיים בנוחות
על רק 1,500 דולר לחודש. השכרת דירות סטודיו באזור זה מתחילות בסביבות 400 דולר לחודש, וניתן לקנות דירות קטנות בערך ב-25,000 דולר עבור חדר בסיסי עם מטבחון. קוס אמוי וקופנגן, כשזה מגיע לסגנון החיים האידיאלי של החוף בחול, זרים רבים פונים לאיים. שם חופי הדקלים, מים בצבע תכלת, מזג האוויר טרופי בכל ימות השנה, ועליות סבירות מספקים חיים נוחים במיוחד. במרחק של שעה וחצי טיסה בלבד מבירת תאילנד בנגקוק, המקום הפופולרי הזה מציע משהו לכולם, בין אם אתם חולמים על מפלט שלב, על חוף הים או מעדיפים לילות בעיר. אתם יכולים לגשת לשירותי בריאות איכותיים, שם ביקור רופא בסיסי עולה בערך 20 דולר בלבד. יש הרבה פעילויות, יוגה, פילאטיס, טיולים ועוד. זרים רבים מגיעים לאיים בשביל הים, החול והשמש, ורבים גם נשארים בשביל אורח חיים נינוח ובמחיר יחסית סביר. ביתם של למעלה מ-65,000 אנשים, סמוי זכה לכינוי אי הקוקוס. מסיבה טובה יחד עם תיירות ודייג. אגוזי קוקוס מהווים חלק מרכזי בכלכלת האי. כ-2 מיליון מיוצאים לבנגקוק וליבשת תאילנד מדי חודש. רובם נקטפים על ידי קופים מאומנים במיוחד שמטפסים על העצים ומפילים אותם על הרצפה. תיזהרו מאוד שאתם הולכים ויש עצי קוקוס עם המון קוקוסים עליהם. צריך מאוד מאוד להיזהר. 2 מיליון אגוזי קוקוס אולי נשמעים כמו הרבה, אבל הם משמשים גם ליצור שמן קוקוס וקרם קוקוס, מרכיבים חיוניים בבישול התאילנד. בגלל המחיר הסביר על האי, קל ליהנות מהפאר של המטבח המקומי. לעומת זאת, בקופנגן, קהילה ישראלית יחסית גדולה. יש כאלו שמדברים על כמעט 300 משפחות כרגע. בואו נעבור למקום הנוסף, בנגקוק. בנגקוק, בירת תאילנד. מי היה מאמין שבנגקוק התחילה כנמל סחר סיני, השוכן לאורך גדות נהר הצ'אופאיה. בנגקוק זוכה למקומה בהיסטוריה, כמקום ששימש לחיילים אמריקאים באותה תקופה שנלחמו במלחמת וייטנאם. בנגקוק שגשגה והפכה לעיר מודרנית וקוסמופוליטית, עם גורדי שחקים, מלונות יוקרה ואפשרויות תחבורה ציבוריות ברמה בינלאומית. כיום זרים רבים גרים בבנגקוק בגלל או בזכות האווירה הרב תרבותית ובעלי נוחות גבוהה וכמובן המון הזדמנויות לעבודה בעיר. לגבי מחירים בבנגקוק, אתה יכול לקבל ב-$2 בערך לאכול קערת נודלס בכמה מדוכני אוכל הרחוב הטובים ביותר באסיה, או להוציא בערך $150 או יותר ולהתפנק בארוחה של 5 כוכבים מבין מסעדות קלאסיות בעיר. אפשר ליהנות ממוזיקה בפאבים ובמועדונים, אפשר לצאת לכיוון ברים פופולריים על קומה 64 כמו הסירוקו, אפשר ליהנות מקניונים ברמה בינלאומית, שווקים. הריכוז הגדול של זרים בעיר או הפרנגים ירושו שלא חסרים מועדונים חברתיים ופעילויות לתחומי עניין מגוונים כמו טניס, גולף, לימדי שפות וכמובן הופעות. בנגקוק היא ביתם של רבים הרופאים שעובדים בבתי החולים הפרטיים, ועם זאת אפשר לקבל איכות של רמה רפואית לדוגמה. מומחה, שאתה הולכים לראות מומחה בערך ב-$60 לפגישת ייעוץ מרופא מומחה. רוב הזרים שגרים בבנגקוק בוחרים לגור בלב העיר, לאורך נתיב תחבורה ציבורי שמקל הנהילות בבנגקוק. בנגקוק היא עיר ענקית, לכן כביש הסוכרובי זה בעצם העורק הראשי של העיר ואחד מצירי התנועה הראשיים בעיר. לכן בחירה פופולרית בשל הקרבה לסקייטרם או ה-BTS מוגבל מעל לכביש, ומתחתיו יש את ה-MRT שזה הרכבת התחתית. כאן נמצאים המון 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 בתי מגורים, בתי דירות, מסעדות, אתרי הלילה והקניות הטובים ביותר בעיר. ריכוז מאוד מאוד גדול גם של חייטים מקצועיים של תופרי החליפות, כמו שאתם מכירים אותם, רובם הודים. ואלה שמעדיפים קצת יותר מרחב מתמקמים מחוץ לעיר, בפרברים השונים של בנגקוק, כמו בנגנה ונונטבורי,
שניהם במרחק של פחות ממספר קילומטרים ממרכז העיר, אך כמובן קחו בחשבון שישנם פקקים, ולכן אם אתם גרים בחוץ לעיר, קחם זמן רב להגיע לעבודה עם העבודה שלכם במרכז העיר. זה צריך לקחת בחשבון. המקום הבא שאנחנו גרים בו זה העיירה וואהין. כפר הדייגים שהיה פעם שקט מאוד, נמצא מדרום לבנקוק, בערך כ-3 שעות נסיעה מבנקוק. הופיע לראשונה כמקום מפלט על החוף בשנות ה-20, כאשר משפחת המלוכה של תאילנד בנתה על החוף ארמון קיץ. עד מהרה, האליטה של בירת תאילנד הלכה בעקבותיה, והקימה בתי נופש בחופים הרחבים והחוליים של האזור. כיום במרחק של 3 שעות ללא פקקים, נסיעה קלה מבנקוק, וואהין ידועה בקרב תיירים כעיירה עם חיים נוחים, מסעדות וטעימה מהחיים הטובים במחירים הוגנים. בנוסף לרצועות ארוכות של חופים נקיים ויפים, יש שוק לילה בעיר ושוק סוף שבוע, סיקדה, שבו אתם יכולים לקנות מזכרות ועבודות יד תאילנדיות. ולאחר מכן לאכול אוכל מקומי משובח. למרות שהקרבה של העיירה לבנקוק בהתחלה מושכת אנשים כאן, רוחות הים ויוקר המחיה הסביר, מה שמשכנע להישאר. כמו בחלקים רבים של תאילנד, נמצא למצוא כאן גם טיפולים רפואיים איכותיים ומחירים יחסית סביר. המקום הבא, פוקט, שום דבר לא מכין אתכם ליופי, ליופי המדהים הזה של פוקט. במיוחד שמתקרבים לאזור, באוויר מגיעים עם הטיסה מבנקוק, ולקראת הנחיתה המים הכחולים והערים בפסגת הג'ונגל והחופים הלבנים, האי הגדול במדינה הוא גן עדן עבור זרים רבים. זהו האי הגדול ביותר בתאילנד, מכונה פנינת האנדמן, אנדמן סי, במקום שהוא נמצא. המים שמסביב חמים וצלולים וישנה רוח תמידית. במהלך העונה היבשה, טמפרטורות היום בממוצע 21 מעלות. פוקט מציעה אורך חיים רגוע, בדוגמה אפשר ללכת לשחות, לאורך הצהריים מגיעה לשבת על החוף, חוף שקט, או שאפשר להצטרף לאקשן באזור פטונג המוכר בברים, מוזיקה, פאי קברט, שנמשכים אל תוך הלילה. ועם שדה תעופה בינלאומי השני העמוס ביותר בתאילנד, אפשר להגיע בקלות לתפוס טיסה גם היום מישראל. יש טיסות שמגיעות לפוקט ולמגוון יעדים מבלי לעבור בכלל בבנקוק. אתרי הנופש חזרו כעת לתפוסה מלאה. רבים מהם ניצלו את ההזדמנות לשפץ ולשדרג את המתקנים שלהם בעקבות ההרס. מאז הטרגדיה הוקמה באזור מערכת התראה מפני צונמי להגברת הבטיחות. תושבים הזרים של פוקט חיים במגוון ערים וכפרים. אזור פטונג אומנם מרוויח את המוניטין שלו כמקום פעיל לתיירים, אבל זה רק חלק אחד של האי. למעשה תמצאו בפוקט מגוון נחמד מאוד של אזורים ידידותיים למשפחות כמו צ'לונג, אזור נייהן ורוואי. אבל לא משנה מה התקציב שלכם, יש משהו לכולם. תושבים מערביים מדווחים על חיים טובים בסביבות $2,200 לחודש. דירת שני חדרים חדשה לגמרי עם ריהוט בערך ב-$950 לחודש. אין ספק שאם תפרעו לגור בתאילנד יש לכם כל כך הרבה הרפתקאות. המדינה עשירה במקומות, שיעות קצרה, ארוכה, גם שתוכלו לחפות מגוון נופים, נופים מדהימים וטעמים, באמת במחיר שהוא שליש לפעמים מה שהם משלמים בארץ. אז אם תרצו שנדבר על פטאיה ואזור צפון מזרח תאילנד איסן, תכתבו לנו פה בתגובות ונפרט. אבל בגדול, לסיכום, ההמלצה שלנו, לפני שאתם מחליטים, תבקרו במספר מקומות, תגורו בהם לתקופה ורק לאחר מכן תחליטו. עכשיו, אם יש לכם שאלות, בבקשה תכתבו לנו בתגובות ונשמח לעזור לכם. בנוסף, אל תשכחו להירשם לערוץ, לנו זה מעלה את המוטיבציה, ואתם כל פעם תקבלו עדכון על סרטון חדש. אז יאללה, תודה.